אוקיי, ביקשתם שאני אראה לכם איך אני קושרת ראצ'ט. אז אני אראה לכם איך אני עושה את זה. כשיש חבילת עצים ששוכבת בגינה או אפילו אם זה במחסן, חשוב לקשור אותה בעזרת ראצ'ט, כי אחרת מזג האוויר גורם לה לשינויים והכל מתחיל להתעוות ולהתעקם. אז יש לנו כאן שתי רצועות, רצועה אחת שהיא החלק הקצר עם המנגנון ראצ'ט עצמו, ורצועה שנייה שהיא פשוט רצועה ארוכה. אנחנו מחברים אותה בחלק הזה דבר ראשון, לוקחים את שני הבבים ומכניסים אותם אחד לתוך השני. זה נראה בצורה כזאת. אני לוקחת את הקצה של הרצועה ואני משחילה אותה בתוך החריץ שיש לי כאן. אחרי שהשחלתי אני מעבירה אותה שוב מלמטה. ואני מושכת את כל היתרה. ברגע שהגעתי לסוף אני מתחילה להפעיל את המנגנון. לוחצת את הידית כאן, יש לי פה קליפ שעולה כלפי מעלה. ברגע שאני לוחצת אותו אני יכולה להתחיל לסגור ולפתוח את הראצ'ט וזה מבצע את המתיחה. אחרי שלחצתי אותו פעם ראשונה, אני מפסיקה ללחוץ, אני פשוט פותחת את הידית למטה ולמעלה. כשהגעתי לסוף שלי, אז הכל יהיה נורא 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 מתוח. נשארת לי כאן השארית של החבל, שאני פשוט מקפלת אותה. וככה סוגרים ראצ'ט.